בוא תפרגן לעסקים. והיום... כן, איזה עסקים? היום כשמותר ללכת יותר מאלף מטר, נפרגן לחנויות הנעליים. אוי, יפה מאוד. הצבא, אגב, לא צועד על קיבתו, הוא צועד על נעליו. מאוד אהבתי. תנו רק בעסקים המומלצים הבאים. שנעליים... ברור. ברוך, לא ברור. קנו בעל רגל אחת, מרכז הסרוך, נעלי אכילס, סוליית הקוסם. טוב מדי. נעול. נעול, יפה. יש גם נעול בשבת, אבל זה פתוח כל השבוע. יפה. מפגש השקף כפי. חזק. מחסני חצי מידה. סיני ספידה. הזוג הזה. קנו בצעד בטוח. חנות בניחוח צרפתי, למוקזין. תתחדשוז. מעיין המדרסים. מידות טובות. חנות נעליים עם ערכים. בהחלט, מידות טובות. רק מידות טובות. ענק הפלטפוס. הולכים בגדול. נעלולי פלג. קנו גם בעד הנעלי בית, עד הבית. שוהדה. כן, זה במגזר הערבי האנגלוסקסי. נחמד, שוהדה. שוהדה. קפקפים בכיכר. סינדרלה סנטר. אלוף הזמש. מצביעים ברגליים. עקיבא הכאבים. ארץ המגף, סניף ירוחם. ונאור טופדיה. כמו בחנויות הנעליים האלה שהיה להם כסף לשלם על... אך, חשבתי שאתה עושה את זה בהתנדבות. לא כאן. אוקיי. לא כאן. מה? לא כאן. לא הבנתי. לא כאן. לא כאן. אני מנסה להצניע את זה בתוך. אוקיי. לא כאן. לא כאן. לא כאן. לא כאן. תודה. לא כאן. הוא אמר תחת. אמר, נכון. אייכר זרחוביץ' עם שון ורון.